שלום לכל הצופים והצופות. היום אני אעלה עוד סרטון אחרי שלא העליתי סרטונים במשך הרבה חודשים, והסרטון הזה יעסוק באבטחת הטנק שלך בטנק אונליין ובשינוי הסיסמה. כפי שכולם יודעים, האבטחה של הטנק היא מייל, ומצרפים מייל לטנק כדי שלא ישנו לך סיסמה, זה א', או ב', כדי שאם אתה שוכח את הסיסמה שלך אז אתה תוכל לחדש אותה. אז עכשיו אני אראה לכם איך מצרפים מייל. שנייה, אני אכנס לשחקן. רגע. כן, אז בבקשה, הנה, אני נכנס לשחקן. בינתיים אני הורדתי את המייל, כך שאני אראה לכם איך מקשרים מייל. נכנסים להגדרות של הטנק פה. ואם אין לכם מייל, אז פה, איפה שאני עכשיו מסמן, לא מופיע לכם שום דבר. מופיע ככה. במקום הזה אתם מכניסים את הכתובת מייל שלכם. שנייה, אני אכניס. דרך אגב, לכל מי שמעוניין, הוא יכול לשלוח לי את כל מיני הודעות, הצעות למייל, ומכניסים את המייל לפה, ועושים save. ואז זה כותב we had saved a confirm, מה שזה לא יהיה, זה כותב שהקישור נשלח למייל. נכנסים למייל שלכם, והנה יש כאן קישור. לוחצים על הקישור, ורואים שנייה, כן, הנה, שמופיע מול עיניכם ההודעה הזאת, your email confirmed. זה אומר שהאימייל אושר. כלומר, האימייל תקף. נכנסים בחזרה לטנק. כאן כבר כתוב, יש כאן קישור change password or end email. זה אומר שכבר אי אפשר לשנות את הסיסמה בלי להיכנס לאימייל. מצוין. עכשיו נעבור לאימייל. אחרי שקיבלנו את הקישור, אנחנו יודעים שהטנק בטוח, ואם אנחנו רוצים לשנות סיסמה, אז אנחנו נכנסים עוד פעם להגדרות, לוחצים על הכפתור, לוחצים על הקישור, ואחרי זה אוקיי, נכנסים עוד פעם לאימייל, וזה ישלח קישור נוסף, קישור לשינוי המייל ו/או הסיסמה. לוחצים על הקישור, וכבר עכשיו אפשר לשנות את המייל ואת הסיסמה, אבל אני אשנה רק את הסיסמה. מכניסים את הסיסמה. סליחה, הייתה לי תקלה. אז אתם נכנסים לקישור, שמים את הסיסמה. פאק, יש לי תקלות. אז עכשיו שמים את הסיסמה עוד פעם. כאן אתם רואים לא יכול להיות מייל כזה בחיים, ולא יהיה בחיים מייל כזה. אז save, ואחרי זה הסיסמה השתנתה והמייל השתנה. אתם נכנסים לטנק עוד הפעם. רגע. נכנסים להגדרות. ורואים שכאן הדבר פה פנוי. אחרי זה אתם מקלידים מייל אחר, או שמשאירים את זה ככה. אם אתם רוצים לשנות את הסיסמה ובלי מייל, אז אתם פשוט לוחצים פה, ויש כאן new password, אתם כותבים סיסמה, ואחרי זה יש כאן עוד פעם לאמת סיסמה וסייב, והסיסמה נשמרה. אני חושב שזהו זה, הסרטון מסתיים. תודה לכל הצופים שצפו. לייק, סאב וקומנט. ואם אתם רוצים להעיר לא בקומנט, אז אתם יכולים לשלוח לי אימיילים למייל הזה. שנייה, כבר הראיתי, כאילו אתם יכולים לשלוח לאימייל שלי, אם אתם יודעים אותו. אם אתם לא, אז הוא מופיע בסרטונים הקודמים. תודה ולהתראות.